לכם, לילה טוב, אני שמחה שהצטרפתם אלינו לחדשות הלילה, מיד נסכם את כל ענייני היום, אבל קודם זה. נדמה שבתחילת הקורונה, אי אז לפני שנה, התגייסנו כולנו והצלחנו להוציא מעצמנו מתוק מאז. נהיינו סבלנים לילדים, גידלנו ירקות בערוגת הגינה, שרנו לזקנים במרפסות ומחנו כפיים לחיילים ולכוחות הרפואה. אבל כמעט שנה אחרי, כנראה נמאס לכולנו. סיר הלחץ שבו מתבשלת המגפה מאיים להתפקע, ומתוך הסיר הזה מבצבצים הקצוות הפרומים, הקצוות הקולניים, הקצוות האנרכיסטיים, ואנחנו רבים. באופן כללי, אנחנו עם שממש טוב בפילוגים, אתם יודעים, אפילו לפי הבדיחות הנושנות על שלושה בתי כנסת לכל שני יהודים, אבל נדמה שהבחירות החוזרות ונשנות, התקשורת, הרשתות החברתיות, יחד עם הקורונה, כל זה גורם לנו כאילו להוכיח באותות ובמופתים את זה שאנחנו, העם הנבחר, הפך להיות ממש מומחה בפלגנות, וזה כבר מצב מסוכן, כי החומות שנבנות עכשיו, יהיה מאוד קשה לשבור אותם בעתיד. הרי המגפה הזאת לא תישאר כאן לנצח. הקורונה תהיה פעם היסטוריה, כמו מגפות אחרות שעברו מן העולם. אבל אנחנו כולנו נישאר כאן, נישאר החרדים, החילונים, המסורתיים, הדתיים, הצפונים, אנשי הפריפריה, ישראל הראשונה, השנייה, השלישית, כולנו כאן. ולא סתם נישאר כאן, נישאר כאחים, כי אנשים אחים אנחנו. זה מה שאומר אברהם ללוט, אל נטעי מריבה ביני ובינך ובין רואי ובין רואיך, כי אנשים אנחנו, אחים אנחנו. ויכוח, מילא. מחלוקת, ניחא. אבל מריבה, אל נטעי מריבה ביני ובינך. בואו לא נגיד דברים שנתחרט עליהם, בואו לא נראה תמונות שנתחרט עליהם, בואו לא ניתן לשוליים לגרור אותנו. כן, אנחנו הרבה בבית, מול המחשב, מול המקלדת, אנחנו לא מסתכלים בעיניים האחד לשני. אם היינו יושבים יחד על כוס קפה או תה עם ננה או אפילו קצת ערק, היינו זוכרים שבסוף אנשים אחים אנחנו. קחו אוויר, ניצרו אש, ניצרו לשונכם מרע, אחים. ועכשיו נשאר חדשות היום. זהו סיכום חדשות היום. ממונה הקורונה, פרופסור נחמן אש, קיים בצהריים תדרוך עיתונאים והתייחס בין השאר לתחלואת הילדים. לדבריו, ישנה מגמה מדאיגה של עלייה חדה מאוד בשיעור הילדים המאומתים, שעומד על 35%, ובמגזר החרדי אף מגיע ל-50%. בהתייחסותו ליציאה מהסגר, אמר אש כי ישנם שני מתווים ליציאה התלויים במצב התחלואה. אנחנו מגבשים שני מתווים ליציאה מהסגר שנציע לממשלה. מתווה אחד מצומצם לרמת תחלואה גבוהה, היה והיא לא תרד. האפשרות השנייה שנציג היא מתווה רחב יותר, שמאפשר פתיחה רחבה יותר של המשק, אבל הוא מבוסס על כך שנגיע למספר נמוך יותר של חולים קשה בבתי החולים. המחאות ביבנה ברק ובירושלים נמשכו גם היום, ואיתן גם העימותים עם כוחות המשטרה. היום הותקף כוח משטרה שאכף את תקנות הקורונה בבית שמש. התושבים יידו לעברו אבנים וחפצים, וכתוצאה מכך נפצעו שלושה שוטרים, שלושה בני אדם נעצרו. היום זכו המחאות להגנה לא צפויה מכיוונו של חבר הכנסת אחמד טיבי. בנאומו במליאת הכנסת קרא טיבי שלא להכליל ולהאשים את הציבור החרדי כולו בהתפרעויות. אני מרגיש גם שיש הכללה נגד כל החרדים, ואני לא מקבל הכללות כי אני בא מציבור שסבל מההכללות האלה. אפשר להתמקד בקבוצה קטנה שהיא חריגה, אבל לא להכליל, לא לעשות עליהם כמו שאתם תמיד עושים עליהם על הערבים. הערב נפגש ראש עיריית בני ברק עם ניצב דוד בידן, מפכ"ל המשטרה ומפקד מחוז תל אביב במשטרה, והם סיכמו על תוכנית משותפת להשבת הסדר והשקט לעיר. לעניינים הפוליטיים, לאחר בחירתה של מרב מיכאלי לראשות מפלגת העבודה אמש, היום הודיע מיכאלי שמפלגת העבודה יוצאת מהממשלה. אוקיי, זה היה בשפת הסימנים. בתוך כך הודיע היום חבר הכנסת רם שפע מכחול לבן על הצטרפותו למפלגת העבודה. שפע התמודד בפריימריז על מקום ברשימת המפלגה לקראת הבחירות הקרובות. בהודעה בטוויטר הוא כתב שהוא שמח ונרגש להצטרף
לבית הפוליטי שמרגיש כמו, למפלגה פוליטית שמרגישה כמו בית. השאלה שנותרה פתוחה היא האם יהיה איחוד בשמאל ומתי. אנחנו נדבר על זה בהמשך. בשורות טובות לסיום, אחרי שהמוטציה הבריטית והדרום אפריקנית התגלו בישראל והעלו את החשש שהחיסונים לא יהיו יעילים נגדן, חברת מודרנה הודיעה היום שהחיסון שפיתחה נגד נגיף הקורונה יעיל נגד שתיהן. בעקבות כך, במודרנה הודיעו שהם פותחים בניסוי קליני נוסף כדי לראות אם אפשר להגביר את היעילות של החיסון נגד המוטציה הדרום אפריקנית ומוטציות נוספות שעלולות להתגלות בהמשך. תחזית מזג האוויר, הלילה בהיר, מחר ימשיך להיות בהיר ותחול עלייה קלה בטמפרטורות שיהיו מעט גבוהות מהרגיל העונה. אנחנו מחכים לגשם. עד כאן המבזק, ועכשיו נאמר שלום לכתבנו הפוליטי, הלל ביטון רוזן, לילה טוב לך. שלום ולילה טוב, שרה. אתה פרסמת לראשונה הערב קיום של פגישה בין ראש הממשלה לבחירי מערכת הבריאות בעניין הסגר. מה ההמלצה שלה שיצאה מהפגישה הזו? כן, אז כאמור, ראש הממשלה בנימין נתניהו מכנס את בחירי משרד הבריאות, בראשם כמובן שר הבריאות יולי אלדשטיין, גם את נציגי המועצה לביטחון לאומי, שבסיום הפגישה הוחלט להמליץ להאריך את הסגר לפחות בשבוע אחד. מדובר על צו השעה, צריך להיות אמיתיים ולשים רגע את כל השיקולים הפוליטיים בצד, לאחר שנשבר שיא הנפטרים השלילי במדינת ישראל העומד על 68 והיד עדיין נטויה עד לחצות. אנחנו מבינים שבסופו של דבר כרגע לפתוח את המשק זה מעשה שהוא חסר אחריות לחלוטין. מה לגבי סגירת השמיים? כבר נשמעת ביקורת על ההחלטה הזו ויש לחצים לפתוח את נתב"ג? נכון, אז באמת בחצות שזה עוד קצת פחות משעה, מדינת ישראל תסגור את הטיסות היוצאות ממנה והנכנסות אליה, בכדי להתמודד טוב יותר עם כלל הווריאנטים, מה שהציבור הישראלי בעיקר מכיר כמוטציות. בסופו של דבר יכול מאוד להיות שמדובר על איחור בסגירת השמיים, וכמו שאמרתי, ללא ספק, מדובר על צו השעה. כרגע מדינת ישראל נמצאת ברגע הקשה ביותר שלה בהתמודדות עם נגיף הקורונה. מי שכרגע מנהל את המשבר, מנהל אותו טוב, אבל בכדי שנצלח אותו עם כמה שפחות נפגעים, גם בתחלואה קשה ובעיקר בנפטרים, אנחנו צריכים באמת לנקוט בצעדים שעד היום מדינת ישראל לא נקטה בהם, אבל כן צריך להיות קשובים לגורמי המקצוע ובעיקר משרד הבריאות, שעד היום בכל תחזית, אם הם טעו, הם טעו לא בחומרה אלא בהקלה, שהתחזיות שלהם תמיד או היו מדויקות או חמורות יותר. כן, לצערנו אנחנו רואים גם פוליטיקאים שנבנים מלתקוף את משרד הבריאות, כבר לא תוקפים רק את הממשלה, אלא אפילו החלטות מקצועיות של משרד הבריאות, דבר שמאוד פוגם בלכידות ובאמון של הציבור במדיניות ובמשרד הבריאות. בוא נעבור לעניינים הפוליטיים, אנחנו 9 ימים להגשת הרשימות. הייתה כאן היום בסיפור המרכזי איילת שקד, דיברה על לאן פניה עכשיו כאשר הם הולכים ומתכווצים מאותם 20 מנדטים שהם חשבו שיש להם? כן, אז בסופו של דבר איילת שקד, כמו גם כלל סיעתה וכמו גם מה שקורה כרגע אצל גדעון סער, מבינים שהסקרים שהיו לפני פיזור הכנסת די הפריזו והחמיאו לאותן מפלגות, שכן גם סיעת ימינה וגם תקווה חדשה בראשות גדעון סער כבר קיבלו 22 מנדטים על פי סקרים כאלה ואחרים, והיום שתיהן סובבות סביב ה-13, 14 ולעיתים גם 10 ו-12 מנדטים. כן. בסופו של דבר, לכל הפחות, אם שתי המפלגות הללו, כמו גם מפלגות נוספות, וגם מפלגת הליכוד, שנהנית כרגע ממספר גדול משמעותית משאר המתמודדות מולה, לא יביאו מה שנקרא כוכבים או שריונים משמעותיים, אז כנראה שאנחנו פשוט נראה סטטוס קוו עד ל-23 במרץ, שבמילים אחרות מדובר על בחירות נוספות. כן, שלא נדע מה שנקרא. מה מבחינת שר אומרת העובדה שיאיר לפיד הפך להיות גדול יותר, לפחות על פי הסקרים, ורק עכשיו ממפלגת תקווה חדשה?
כן, אז האמת למען ההגינות, זאת תחזית שאנחנו מדברים עליה כבר זמן רב. בסופו של דבר, ככל שנתקרב להערכתי ליום הבוחר, אנחנו נראה את יאיר לפיד מתחזק ככל הנראה על חשבון סער ואולי קצת חשבון ימינה, כי בסופו של דבר יש עובדה אחת שעליה אי אפשר להתווכח. סער לא לוקח מנדטים ממפלגת הליכוד, הוא לוקח ממה שנקרא כחול לבן לשעבר, הוא לוקח קצת מלפיד, ובסופו של יום, על פי הערכות שלי, יאיר לפיד יהיה זה שיעשה את הגדילה על חשבון המתמודדים לידו בגוש רק לא נתניהו. השאלה אם הוא יצליח באמת לחצות את רף ה-20 המנדטים ולנסות להרכיב איזשהו גוש שיוביל לממשלה לקראת חודש אפריל הקרוב, או שמה בסופו של דבר גם הוא וגם נוספים יסיימו כן. סביב ה-12, 13, 14 מנדטים, מה שלא באמת יצליח להביא להם את האימון הציבורי ואת ההסכמה הרחבה בכדי להקים ממשלה במקום ראש הממשלה הנוכחי, בנימין נתניהו. הלל ביטון רוזן, תודה רבה שהיית איתנו ושיהיה לך לילה טוב. בשמחה, לילה טוב. אנחנו להפסקת פרסומות, מיד אחר כך יהיו כאן הפרשנים שלנו, נדבר גם על האימותים בין המשטרה לחרדים, על אכיפה של איפה ואיפה, על סיקור תקשורתי מוטה. יהיה לנו כאן גם מאמן מנטלי שבא מהספורט, תישארו איתנו. שבנו אליכם ומצטרפים אלינו דורון כהן, עורך מעריב, לילה טוב לך. לילה טוב. ולילה טוב ליהודה איזיקוביץ', איש התקשורת, שלום. לילה טוב גם לך. טוב, אנחנו באמת בתקופה של שהדברים בוערים, המתח בין החרדים למשטרה, לכלל הציבור, בין התקשורת לחרדים, ואני רוצה לשאול אותך, יהודה, דבר ראשון, תחושה אישית שלך, לאיזה מקומות זה לוקח אותך, מה שקורה בימים האחרונים? אם לתנצת את התחושה האישית שלי במילה אחת, זה תסכול, ואם נרצה בשני מילים, אז זה תסכול גדול. Mm-hmm. אבל זו התחושה שמלווה אותנו בימים אלה, כשאת רואה אנשים שנראים בדיוק כמוך, עושים מעשים שמנוגדים לגמרי לאורך החיים שלך, לתפיסת העולם שלך, זה צד אחד של התסכול, והבעיה השנייה היא שבעיני הציבור הרחב, שלא יודע להבדיל בין חרדי כזה לאחר, אנחנו נראים אותו דבר, ובעצם אתה גם אוכל את הדגים המסריחים וגם נזרק מהעיר, מה שנקרא. תחושה מאוד קשה. כן, דורון, כאיש תקשורת, מאוד מאוד קשה, אני חושבת, מצד אחד לסקר את זה בסוג של אובייקטיביות וכל הזמן לנסות למזער אולי את הניסיונות הכללה, וזה גם, זה דבר דרמטי מה שקורה ברחובות. איך אתה רואה את הסיקור התקשורתי של החברה החרדית? קודם כל אני רוצה להחמיא לכל ששמענו כאן, שלוקח אחריות, שלא מתלהם, שלא תוקף. אנחנו רגילים שבדרך כלל שקורה דבר כזה, אז הצד שמגיע לדבר בתקשורת תוקף. אני נורא שמח לשמוע שיש כאן אדם שלא תוקף, אלא לוקח אחריות ומקבל את זה כמו שצריך. אני חושב שגם בתקשורת וגם, תראי, אני חושב שכולנו צריכים לזכור שאין לנו ברירה אחרת מאשר לפתור את הבעיות בדרך הידברות. והתקשורת לא יכולה לעשות מה שהיא עשתה, לא שאני מתראי עוד פעם, רוב החרדים בסדר. כן, אבל התקשורת, אני שומעת את עצמי בלופ. שומעת לך מצוין עכשיו. אז התקשורת מחפשת דרמות בסוף, מחפשת רייטינג, ויש כאן דרמה ורייטינג, וצריך להגיד עוד דבר, בשביל התקשורת החרדים הם האחר. אין הרבה מאוד כתבים חרדים בתקשורת, ומסתכלים עליהם כאל האחרים, וברור לחלוטין שהפגנות אחרות ו... שרה, אבל התקשורת צריכה להיות אובייקטיבית. סליחה שאני אומר את המילה הגסה הזאת. אם יש התפרעויות של במגזר הערבי, אז מקבלים את זה בצורה, מנסים להבין מה הנרטיב שלהם.
וזה בסדר מבחינתי, אין לי שום בעיה, אתה צריך להיות עקבי. אם אני למשל, אם יש התפרעות במגזר הערבי למשל, ואני חושב שצריך לפתור את זה בהידברות ולא בכוח, אז גם פה אני חושב שצריך לפתור בהידברות ולא בכוח. איפה הבעיה בתקשורת? שיש איפה ואיפה. אלה שקוראים לפתור את הבעיה בהידברות עם הערבים, קוראים פה... להיכנס בהם, כן. עכשיו, אני חייב, אני לא רוצה לעשות את זה, וקשה לי לעשות את זה, אבל אני חייב לציין פה את עיתון הארץ, שנורא נורא נזהר בכבודם של מגזרים, אבל כשזה מגיע לחרדים, אם אני הייתי כותב דברים כאלה, כמו שנכתבים שם, הייתי, אני חושב שהייתי מגורש, לא יודע, היום מגרשים אותי, היום מוכרים אותי בזוות ונוצות, בטח אם הייתי כותב דבר כזה על ערבים. עכשיו, בואי תקחי את כל מה שכתוב שם, תחליפי את המילה חרדים במילה ערבים, תחתימי אותי על זה, אני גמרתי את הסיפור, לא רק אני, כל אחד אחר. עכשיו, זה לא יכול להיות. כן. זה לא יכול להיות איתו. עכשיו, בסופו של דבר, אנחנו מדברים על כמה היבטים בתוך הסיפור הזה, גם התקשורתי וגם... המשטרתי, תכף נדבר על זה, וגם המהותי. אני רוצה רגע לשאול אותך, יהודה, באופן מהותי. אתה מרגיש שנקרא פה קרע? אתה מרגיש שאתה מסתובב ברחוב ומסתכלים עליך בעין עקומה? זה מחזיר אותי לימים שאחרי רצח רבין, שכל בן אדם עם כיפה היה נראה כמו רוצח לאנשים. בהחלט, בהחלט. וכי המשך הדברים שאמר דורון, בואי ניקח דוגמה קלאסית. כאשר יש בציבור החרדי הפרות, ושוב פעם, זה מדובר במיוט, ואני צריך לעמוד על זה במיוט, הכותרת, המסגור שזה יופיע בתקשורת זה המרד החרדי. לצורך העניין, כאשר ראש עיריית תל אביב הביע את דעתו בעניין ורצה לפתוח את התיאטראות בתאריך שהיה נראה לו, אף אחד לא השתמש בביטוי מרד, אלא השתמשו בכל מיני המאבק בסגר, מילים עדינות הרבה יותר, כן. וזה משקף המון את הלך הרוח. עכשיו, מה קורה לצרכן התקשורת, שנחשף לחרדים שוב ושוב בהקשרים שהתקשורת מציגה, אותן מאומות, את התמונות שאנחנו רואים כעת, עם התוספות האלה מסביב של המרד, של הצגת הדברים, כאילו מדובר פה במהלך ציבורי רחב, ובוודאי ובוודאי כאשר הוא יתקל אותו צרכן תקשורת בחרדי, זה מה שהוא יסתכל עליו, זה התודעה שנקלטה במוחו, וכך הוא גם מנהג. ואני, כמי שיושב על הציר שבין התקשורת הישראלית לבין מרואיינים חרדים, יכול לספר על עשרות מקרים שבהם חרדים זכו ליחס משפיל, אני מדבר על אלימות מילולית ואף פיזית, אנשים שפשוט קיבלו כל מיני הערות, או אפילו חוו חוויות של אלימות פיזית, על כך שהם פשוט חרדים, לא משום סיבה אחרת. עכשיו, כן. את מקור ההשראה של אותם אנשים, אפשר לייחס רק למקום אחד, לתקשורת. טוב, בהחלט אנחנו בתקשורת צריכים גם לעשות חשבון נפש. הפעם מדובר על חרדים, אנחנו ניזונים הרבה. כן, במשפט, ונעבור לנושא הבא. שכל כללי הפוליטיקלי קורקט נמחקים כשמדובר בחרדים. חבל מאוד. טוב, בואו נדבר לעניין הבא. עכשיו הממשלה מנסה להתוות את המדיניות לאחרי הסגר. כרגע נראה שמשרד הבריאות... יחד עם ראש הממשלה החליטו להאריך את הסגר ויביאו את זה לאישור הממשלה. אבל אנחנו כל הזמן רואים לחצים ומזנבים בממשלה. שמעתי את ליברמן אומר הערב, למשל, שיש מאות נדבקים אחרי החיסון השני, ובמשרד הבריאות מסתירים את זה. כלומר... אין איזושהי הצלחה של הממשלה לגייס את כל הציבורים כדי להתמודד מול הנגיף. דורון. קודם כל, אני רוצה לומר גם בהמשך לשיחה הקודמת, שאני הייתי ביום שישי בשוק במרכז הארץ, ומדברים על החרדים, בואו נסתכל גם על עצמנו, הייתה שם צפיפות שאפילו בלול תרנגולים אין. ואני לא שמעתי על זה שום דבר, אני פשוט נכנסתי שם לסמטה בטעות והייתי בשוק, אי אפשר היה לעבור שם מרוב אנשים, אבל על זה אף אחד לא שומע. עכשיו, תלכי לחוף הים, את לא יכולה, כן? אבל אם ירדתי לחוף הים עם האופניים בשבת, אי אפשר לעבור עם האופניים בטיילת מרוב אנשים. אז צריך לקחת את זה בחשבון. עכשיו, בקשר למה שאמרת עכשיו, אנשים לא מבינים שאנחנו במלחמה. זו מלחמה. אחת מהמלחמות הקשות שידענו. ואין פה שום סולידריות, שום דבר, לא עוזבים לרגע את הפלגנות המפלגתית. אני לא חושב שאם היה עכשיו מלחמה בסדר גודל של מלחמת יום כיפור, אני שואל את עצמי, האם גם אז הם היו מתנהגים ככה? כל העניין הזה של, כל העניין של הפלגנות הזאת, זה פשוט נורא. כן. ממש, אין מילה אחרת. כן.
אנחנו ראינו מלחמות, מלחמת לבנון, ישבו אנשים מתחת לביתו של בגין, והמשיכו עם הפלגנות, אז כן, יש כאלה דברים. אבל אז אמרו שזה מלחמת יש ברירה, הפעם זה אי אפשר להגיד שזה מלחמת יש ברירה, אנחנו לא הכרזנו מלחמה על הקורונה, כן? ממשלת ימין או ממשלת שמאל לא הכריזה פה מלחמה על הקורונה, כי היה לה תוכניות לאורנים הגדול. יש פה, זה צריך להתבגר, צריך, גם אמרתי בשידור הקודם שלנו ביחד, שרה, שהשילוב בין נתניהו לגנץ, זה אחד השילובים הכי קטסטרופליים שאני זוכר, ואני מקווה שהשילוב הזה ייפסק כמה שיותר מהר. הכל פופוליסטי, בוא נדבר על האם צריך להאריך את הסגר עוד. נעזוב רגע את העניינים הבריאותיים שמסתכלים ממש על, על מספרי הנדבקים, אבל השאלה היא, למשל, נתב"ג, בתי ספר, יכול להיות שצריך להחזיר את החברה לאיזשהי סוג של שפיות? זה גם פותח את ציר הלחץ הזה שאנחנו נמצאים בו, אולי על פי דרכון ירוק. יהודה, מה אתה חושב? יש דיבור כבר על אולי איכשהו נפתח את הסגר? תראי, מה שקורה בציבור החרדי, לצערי הרב, ושפתאום אנחנו רואים גם, לצד הטענות שמדובר, מה שאנחנו ראינו דוגמה בימים האחרונים, כאילו מדובר רק בנערי שוליים וכו', שבמציאות בשטח זה לא נכון. בסופו של דבר, בבני ברק עצמה, יש אלפי בני נוער שמסתובבים היום בחוסר מס, אין להם בבית שום אמצעי תקשורת, לא נטפליקס ולא מחשב ולא כלום שאפשר להעביר מולות הזמן, ואז ברגע שיש ניידת משטרה או איזשהו אירוע למטה ברחוב, ברור באופן טבעי שהם יגיעו לשם ויהפכו להיות חלק מאותו אירוע, זה משפיע גם עליהם לרעה, ולך תדעי לאיפה זה ייגמר. עכשיו, כל זה רק בנוגע לסגר ומה שכבר היינו עד היום. אם זה יימשך עוד זמן מה, קשה לדעת, קשה להעריך עד כמה רחוק נגיע עם הסיפור הזה, ואני כחרדי חושש מזה, למרות השיקולים הבריאותיים, צריך לקחת בחשבון שילדים ונערים שמסתובבים יחד, הם לא פחות יכולים לגרום לתחלואה מאשר כשהם נמצאים אותם ילדים בבית ספר. זה צריך לקחת את זה בשיקול, כי הדברים האלה הם עולים, גובים מחיר לא פשוט, העובדה שאנחנו נשארים בסגר. דורון, בקצרה תתייחס לזה ונעבור לעניינים הפוליטיים. אני שוב אומר שאין פתרון אחר מאשר הידברות, כי אני מדבר עם חרדים והם אומרים לי, תשמע, אם הסופרים פתוחים ויש שם התקהלויות וזה מזון גשמי, לנו חשוב המזון הרוחני. אני לא אומר שהם צודקים, לא נכנס לזה אפילו, אבל צריך להקשיב להם וצריך לשלב בין סגר מאוד מאוד קשוח ברמת המקרו לבין ניסיון להחזיר את החיים ברמת המיקרו. אני חושב שאם אתה, למשל, עם עניין של תפילות, אם אתה נמצא בחוץ ונמצא ברחוק ועם מסכה, או אם לומדים בחוץ עם מסכות, אפשר למצוא פתרון לכל דבר. תחושה שאין מספיק יצירתיות בממשלה כדי באמת, אנחנו כבר כמעט שנה בתוך המגפה הזאת, והצליחו את שיטת האקורדיון, היא לא מספיק יצירתית כדי גם לאפשר חיים וגם להתמודד עם המגפה. טוב, בואו רק בכמה דקות שנותרו לנו נדבר על העניינים הפוליטיים, 9 ימים להגשת הרשימות, כרגע נדמה שבשני הצדדים, גם בשמאל וגם בימין, לא מצליחים להגיע לכדי ייחודים. מי שירוויח מזה, זה בסופו של דבר יהיה נתניהו. יהודה, תתחיל אתה ואחר כך דורון. טוב, מה שכחרדי, שוודאי רואה את העתיד כממשלת חרדים ימין, ודאי הדבר הזה אסור שיקרה בצד שלנו, עד כמה שאני רואה את זה. אני מקווה מאוד שסמוטריץ' ימצא את הדרך להתחבר לבן גביר, ובכל זאת ליצור איזושהי קואליציה של מפלגות קטנות, שאיכשהו יעברו את אחוז החסימה. לדעתי זה קריטי ברמה של האם יהיה בחירות חמישיות או לא, אז זה לא רק עניין ימני או איזו ממשלה תקום, אבל באמת כדי למנוע את הבחירות החמישיות, זה צורך לאומי יותר מאשר כל דבר אחר. דורון. כן, היו 3 מערכות בחירות, אפשר ללמוד מהם את הלקח. יש, לא חסר מאיפה ללמוד את הלקח. אני במקר במחנה הימין, צריך ללמוד את הלקח. בהחלט. כי הוא הפסיד עוד במו ידיו ובמו רגליו, בוא נודע על האמת. אם הם היו עושים את הייחודים המתבקשים, אז זה לא היה קורה. אני חושב שגם לנתניהו היה אינטרס, בסופו של דבר, שלא תהיה ממשלת ימין, כי הוא כן רצה את כחול לבן כדי לקבל לגיטימציה. הוא רצה של מהלכים מאוד מאוד גדולים עם טראמפ, והוא רצה את הלגיטימציה, אני חושב שגם הוא למד את הלקח
שאין לו עם מי לדבר. אני שוב אחזור על מה שאמרתי גם פעם קודמת, שאני די פסימי, כי אם ניקח למשל את המצב בארצות הברית, עם כל הבלגן ועם כל סף מלחמת האזרחים, עדיין אתה יודע מי ניצח בבירור. כאן, אני חושב שנתניהו ייקח את הבחירות האלה אולי ב-20 הפרש מהמפלגה השנייה, אבל השאלה מי ניצח את הבחירות האלה היא שאלה שבניגוד לאמריקה היא לא ברורה כאן, והיא תיצור כאן הרבה מאוד בעיות לצערי הרב. מה שנקרא, איקונו לבחירות החמישיות, דורון כהן, יהודה איזיקוביץ', תודה רבה שהייתם איתנו, ושיהיה לכם לילה מצוין. תודה לך. תודה לך. תודה. לילה טוב. פרסומות וחוזרים. שבנו אליכם, אנחנו בפינתנו, שאל את המומחה, מצטרף אלינו איתן עזריה, מאמן מנטלי, שלום לך איתן. היי, מה העניינים? שלומך? לילה טוב לך, אני בסדר גמור. אתה בעצם לוקח את מה שצברת בספורט ככדורגלן, לתוך העולם האימון, מה בעצם הרעיון? תראה, הרעיון הוא שבעצם עולם הספורט, לא יודע אם את יודעת, וככה מאזיננו צופנו יודעים, שבעצם עולם הספורט הוא העולם שבו בעצם התחילה לראשונה כל מה שנקרא היכולת וכל האימון שאותו אנחנו עושים כדי למקסם את הביצועים שלנו בתנאי לחץ. ספורטאי דעד על הביצועים שלו במגרש מול אלפי אנשים. ובשנים האחרונות אנחנו רואים אנשים מאוד רציניים, כמו זוכה פרס נובל, דניאל קיינמן, שהם באים ללמוד מהזירה, מזירת הספורט. למה? כי זירת הספורט היא זירה שנורא נורא קל ללמוד בהתנהגות אנושית, או ביצוע אנושי. עכשיו, אני רוצה להסיק ממה שאתה עושה לחיים שלנו בקורונה, כי זה גם, כמו שספורטאי עובד בתנאי לחץ ככה, הקורונה היא מצב לחץ מצד אחד, מצד שני, יש כאלה שתנאי לחץ פשוט מוציאים מהם את המרב, וזה עניין של אופי. יפה, ואמרת את המילה, אולי את משפט המפתח, כי אנחנו מתייחסים ללחץ בתור הדבר הרע הזה, שאנחנו צריכים להיפטר ממנו, וזה לא נכון. לחץ הוא מעולה, רק אנחנו צריכים להבין מהו המינון הנכון, ולכל אחד יש נקודה, שהנקודה הזאת נקראת, מה שנקרא נקודת האיזון, שבה אני מתפקד במיטבי. ואצל אדם אחד הוא צריך המון לחץ כדי להיות בסיס שלו, אצל אדם אחר קצת לחץ והוא מאבד את זה, ולכל אדם, בעולם הספורט נורא קל למצוא את זה, יש נקודה שנקראת, זה נקודת הפיק פרפורמנס שלנו, ולכל אחד מאיתנו יש אותה, ואם נוכל למצוא אותו בחיים שלנו, נוכל להיות יותר טובים. כן, אם נחזור, אם נלך לדימוי של סיר לחץ, זה הרגע שבו צריך ללחוץ קצת, לשחרר, אז בעצם מה שספורטאים עושים, ואני מניחה שזה מה שאתה עושה באימון מנטלי, זה לייצר חוסן אל מול הלחץ. בוא תן לנו טיפים, אנחנו עכשיו בבית, נמאס לנו מהסגר השלישי, מחכים כבר שהחיסון השני ישפיע על סבא וסבתא, אבל בינתיים יש שחיקה. איך מייצרים חוסן מול השחיקה? אני חושב שבשאלה שלך הגדרת את הבעיה. אנחנו מחכים שמשהו יקרה, שהסגר יעבור, שהממשלה תודיע שהסבתא תעזור ותושיע. אמא שלי מושיעה, אני אומר לה תודה ב... אבל אנחנו מחכים שמשהו יקרה. כן. וכשאנחנו מחכים שמשהו יקרה, אנחנו כבר הפסדנו את המשחק. למה? כי בזמן הזה אנחנו כבני אדם נובלים. ומה שחשוב להבין כאן, זה שאולי המנוע הראשון, או החלק הכי חשוב בשלב הזה, בתקופה הזאת, היא למלא קודם כל את האדם שאנחנו, לפני שאנחנו ממלאים את התפקיד שאנחנו ממלאים בחיים האלה. אנחנו ממלאים המון תפקידים. אתה יכול להיות מנהל, מנכ״ל, יזם, בעל, אנחנו ממלאים מלא תפקידים. ומה שאנחנו עושים, בטח בתקופה הזאת, אנחנו דואגים להיות הכי טובים בשביל העולם, ואז משאירים את עצמנו לסוף. אבל אנחנו יודעים היום להגיד, כן, יש כל כך הרבה מחקרים שמראים שניהול אנרגיה תקין, זה ניהול אנרגיה שבו קודם כל אנחנו דואגים למלא את המאגרים שלנו, ואז אנחנו מעולים ויותר טובים לעולם. ואם נלך לפרקטיקה, אז קודם כל, המחל הראשון שאנחנו כבני אדם צריכים זה מילוי פיזי. מה זה מילוי פיזי? שינה, אוכל, תזונה. אנחנו חייבים, שינה, אוכל, תזונה ותנועה. אנחנו חייבים בעצם למלא את המקום הזה. כי אם אני לא ישן טוב, באיזון. אם אני לא מניע את הגוף, וזה כבר לא היום קטע ניו אייג'י, שאנחנו אומרים, טוב, יאללה, בוא נרוץ, בוא נעשה ספורט. לא. הגוף שלנו לא מסוגל להחזיק את עצמו. זה ממש לא קטע ניו אייג'י. אפשר ללכת לרמב״ם ולשמוע ממנו.
שהוא מדבר על הליכה ועל תזוזה, וגם על אכילה מאוזנת. לגמרי, לגמרי. אז אני חושב שזה שלב קריטי. דבר שני, ודיברת על לחץ. אני חושב שלחץ הוא לא הבעיה שלנו, אלא היעדר התאוששות. זאת הבעיה שלנו. בטח אנחנו הישראלים, אנחנו אוהבים לעשות back to back, לתקתק דברים, אנחנו אוכלים תוך כדי האימייל, ואנחנו מנסים להספיק עוד משימה. אבל המשפט שהייתי רוצה שדווקא הצופים שלנו יקחו, זה משפט שהוא בעולם הספורט, זה משפט מקודש. Mm-hmm. המשפט אומר, כגודל ההתחדשות, גודל הביצועים. זאת אומרת, אנחנו חייבים לייצר לעצמנו פרקי התאוששות. שימי לב, לא אמרתי מנוחה, לא אמרתי שנץ של 4 שעות, אמרתי פרקי התאוששות, באנגלית renewal, recovery, וכשאנחנו מתייחסים לגוף שלנו כמו מכונה, אז מכונה יכולה לעבוד 24 שעות, שמים אותה בתקע בחשמל וזה עובד. אנחנו, כבני אדם, יש לנו מקצב שאם נכיר אותו, ואולי שווה רק את החלק הזה רק עבור המקצב הזה, אנחנו נבין שאנחנו יכולים להיות הרבה יותר פרודוקטיביים, אפקטיביים ומלאי אנרגיה, גם בתנאי לחץ. מעניין. מה המקצב הזה אומר? Mm-hmm. דיברת על הרמב״ם, אז החיים האלה זה חיים של, של מקצב. תמיד יהיה בוקר, תמיד יהיה לילה, עונות השנה תמיד יהיו, חגי ישראל תמיד יהיו. עכשיו, כמו שיש מקצבים לחיים, יש גם מקצב לגוף. ואחד המקצבים נקרא המקצב האולטרידיאני, הוא בא ואומר שאנחנו כבני אדם מסוגלים להיות במצב של פוקוס מלא או ערנות מלאה בין 75 ל-90 דקות, ולאחר מכן תהיה צניחת אנרגיה טבעית. הגוף שלנו אומר לנו, תרגיע קצת, קח לך איזה 15-20 דקות, ואז נוכל לחזור יותר טובים למערכה הבאה. אבל אנחנו ישראלים חס וחלילה, אנחנו נשתה איזה קפה או איזה אקסל, יש כאלה שיקחו סמים וננסה לתקתק עוד משימה, אבל אז אנחנו נענשים על זה. בסוף היום, חסרי סבלנות, מעניין. סוף שבוע, ישנים 48 שעות. ואמרת במובלע עוד משהו שאהבתי, ואולי נתמקד בזה עוד רגע, אמרת לא לחכות שמשהו יקרה, כי החיים קורים כאן ועכשיו, עם כל מה שיש בהם, אני חושבת שבאמת הציפייה הזאת למשהו שיהיה, זה גם גורם לאיזושהי שחיקה. לגמרי, לגמרי. אתה פסיבי, מסתכל על החיים, ואז אתה פשוט מוצף כל כולך בדאגה. ואני חושב שעניין המטרות העצמיות שאנחנו רוצים לייצר לנו, הוא משהו שמייצר חוסן, הוא מייצר שליטה, הוא מייצר לנו סוג של דרייב ואיזשהו אופק להתקדם אליו. אז אם נגעת ב... לא להיות פסיביים, אלא באמת להיות בעשייה, אז אנחנו חייבים שתהיה לנו איזושהי בהירות לאני העתידי שלי, למי אני רוצה להיות. כי אם אני קם בבוקר ואין לי איזושהי תכלית ברורה לעצמי, לאיך נראית המשפחה שלי, לאיך העתיד שלי הולך לראות עוד שנה, שנתיים, וזה לא חייב להיות מדויק, אבל אני חייב שיהיה לי אופק. ובמקרה הזה, הכי קל בעולם, בעולם הספורט זה נורא קל, אנחנו קוראים לזה מיידי, עתידי, אני חייב שיהיו לי מטרות עתידיות ומטרות מיידיות. ואנחנו יודעים היום להגיד ממחקרים שהקומבינציה המושלמת כדי לייצר מוטיבציה גבוהה לאורך זמן, היא שלאדם יש לנגד עיניו גם איזושהי תמונת הצלחה עתידית של מי הוא רוצה להיות, אבל בו זמני יש לו ממש כתובות לפעולות היומיות. מדהים. שהן עוזרות לו להתקדם לשם. אתה יודע, בשבת הלך לעולמו מושקו, משה מושקוביץ, נדמה לי שהוא היה בין 95 או 96, בן אדם ש... כל יום ביומן שלו, ממש עד עכשיו, היו לו משימות להיום, לבכלל, הייתה לו תוכנית למדינת ישראל שחוגגת את 100 השנים שלה, ואתה רואה באמת שהייתה בו איזו חיוניות וצעירות, ורעננות כזאת שלצעירים היום אין. כלומר, באמת החיים במשמעות זה דבר שמוסיף לנו הרבה מאוד שנים בסוף, וגם הרבה מאוד כוחות. לגמרי, לגמרי, לגמרי. תראי איזה מרגש, אתה יכול להיות צעיר ועייף, או בבא כאילו שנים טובות ורענן, ובדיוק העניין. איתן עזריה. זה מיינדסט, זה לא גיל. תודה גדולה שהיית איתנו, שיהיה לך לילה טוב. הולכים לעשות חילופי אנרגיה למחר. תודה, תודה. ואנחנו מסיימים, כמו בכל לילה, עם פסוקו של יום, ומצטרפת אלינו מאיה יעקובס, מנכ"לית עמותת צלול. שלום מאיה, לילה טוב. שלום, לילה טוב. איזה פסוק בחרת לנו?
אני בחרתי את ביקחת עדיין אלוהים, את האדם בחרב בגן עדן, לעובדה ולשומרה, כמה מתבקש כארגון סביבתי שאנחנו, וערב לפני ט"ו בשבט, הציווי הראשון שהסתבא האדם הראשון באותו בגן עדן, היה לעובדה ולשומרה, ולצערי אנחנו רחוקים מלשמור, אנחנו קודחים באדמה ומוציאים ממנה נפט מזהם וגז שמאיץ את משבר האקלים ומשתמשים בכלים חד פעמים מפלסטיק ומזהמים את הטבע ולא שומרים על הים בקידוחים לא מפוקחים מנפט ומסכנים את הנפט ומרעילים בעצם את עצמנו, אנחנו חלק מהטבע ושוכחים שכשאנחנו פוגעים בטבע אנחנו פוגעים גם בעצמנו ויותר מדי אנשים חולים במחלות שאפשר למנוע אם תהיה לנו סביבה נקייה, ואם יגנו על הטבע ועל בריאות האדם, כמו שמגינים מפני פושעים אחרים שחוטאים בעבירות של רכוש וגוף, כך צריך להתייחס למי שפוגע בטבע. ואתם בעמותת צלול, באמת העיסוק שלכם זה בעיקר במקורות המים, אבל גם באיכות הסביבה באופן כללי. בואי נקרא את ההמשך שהבאת מקהלת רבה. זה מדרש. את רוצה או אני? את. יאללה, בשעה שברא הקדוש ברוך הוא את האדם הראשון, נטלו והחזירו על כל אילני גן עדן, ואמר לו, ראה מעשי, כמה נעים ומשובחים הן, וכל מה שבראתי, בשבילך בראתי. תן דעתך שלא תקלקל ותחריב את עולמי, שאם קלקלת, אין מי שיתקן אחריך. אז זה באמת, קודם כל זה מקסים לפני פת, בקשר שלנו לאדמה, לארץ ישראל, לאילנות, וכשאת מביאה את זה, אני חושבת שזה באמת מדהים, שהדבר הראשון שנצטווה האדם זה לשמור על כדור הארץ. כן, ואת יודעת, היו לי הרבה דיונים והרבה שיחות עם עיתונאים, שומרי מסורת, שהתווכחו איתי ואמרו לי, אנחנו שמרנים גאים, ואמרתי, אבל אנחנו אלה שרוצים לשמר את הקרקע, אנחנו רוצים לשמר את פלא הבריאה, את יצירת הפלא הזאת שקיבלנו מבורא עולם. ואיכשהו באופן אבסורדי, להיות שמרן נהיה דבר שמקביל לקידוחי גז ונפט מזהמים ובהתעלמות ממש משוגעת בעיניי ממשבר האקלים וממשבר הזיהום. יש לנו 10 שנים לעצור את משבר האקלים. אנחנו חיים את זה עכשיו, אנחנו רואים, אנחנו בינואר עכשיו, ינואר שרוב רובו היה עם שמש, ובכל אירועי הגשם שהיו, היו הצפות ו... תקלות חמורות מאוד של פגיעה בתשתיות, כל הדברים האלה הם דברים שעדיין אפשר לעצור ולמנוע, ועל כולנו להתגייס יחד ולפעול, ויפה שעה אחת קודם. כן, ואם נסיים, אז גם שמיטה, מצווה לשמוט את האדמה, גם היא באה מתוך הבנה שיש גבול למשאבים שאפשר לקחת מהטבע, וצריך פעם אחת, בשבע שנים לתת לאדמה לנוח. אנחנו לא נכנסים לעניינים הפוליטיים, אבל הרעיון הוא מאוד מאוד חשוב. מאיה יעקובס, תודה רבה. הזמן שלנו להעריך את העצים שסביבנו, כמובן, הם מייצרים לנו חמצן, הם סופחים את הזיהום, ואסור לקחת אותם כמובן מאליו, ויש באמת להגן על העצים ככלי ממש שמגן על עצמנו. יש לי סלוגן בשבילכם, to be שבט or not to be. נכון. תודה, מאיה יעקובס, שיהיה לך לילה טוב. גם לך. תודה גם לכם שהייתם איתנו, שיהיה לכם לילה מצוין, נהיה כאן גם מחר בשעה 11, להתראות.